וואי, איזה רגשים אתם. לא הצלחתי להבין כלום מרוב שאתם מתלהמים ככה בוויכוח. ככה אמרה לי פוסט-דוקטורנטית מארץ זרה שמבקרת פה כבר יותר משנה. היא ביקשה מחבריה הישראלים להסביר לה על מה מאומה בארץ, והיא ביקשה להיות מאוזנת, אז היא ביקשה משני הצדדים בוויכוח, כלומר, אלו שבעד הרפורמה ומאלו שנגד המהפכה, להסביר לה מה העניין. הם היו כל כך רגשיים, היא אמרה, כדי כך שאי אפשר היה לדחוף לשם את ההיגיון, אי אפשר היה לקיים איתם שיח. זה כאילו עמדו לתגן אותם בסיר שמן רותח. הם צרחו, מה זה צרחו, אמסלם? וגם אם עומדים לתגן אותם בסיר שמן רותח, לא ככה מדברים אצלנו. ככה לא יכולים לקיים דיון. ודבריה כמובן העלו בי שתי אסוציאציות. האחת על היותנו עם רגשי. בין שזה בגלל הערביות שלנו, בין שבגלל היהודיות שבנו. אנחנו, שלא כמו הפרוטסטנטים מאירופה ומאמריקה, למשל, אנחנו נותנים לרגשות שלנו דרור, ויש להן כל כך הרבה דרור אצלנו לרגשות שלנו, שהן עפות אל תוך השכל שלנו, מתערבבות לנו בהיגיון הקר שלנו, כדי כך שאיננו ממש הגיוניים. יש לנו עדים חמים במוח. האסוציאציה השנייה עסקה במה שיורגן הברמאס, הפילוסוף הגרמני, קר הרגש, כינה קהילת שיח אידיאלית. אתם, היה נוזף בנו הגרמני חף הרגש, אתם, מה זה קהילה לא אידיאלית? מה זה הצרכות האלה? מה זה הבן גבירים והמסלמים האלו אצלכם? מילה אי אפשר לדחוף אצלכם, אלימים אתם. שלום, אני פרופסור גד יאיר, ואם טרם לחצתם על מנוי לערוץ שלי, אז זה ממש לא פייר, כי חצי מכם חוזרים אליי מדי שבוע, אנליטיקות, אני יודע הכל. אז תנו לייק לערוץ, זה לא כסף, וזו כן רמה, ערוץ האמת, אקדמיה, מדע, תרבות. אבל נתחילה בתרבות הישראלית, זו שעושה את נפשנו לרגשית, למייבבת, לכזו הנענקת תחת קשיים. נוירוביולוגים נוהגים לומר כי רגש ורציונליות ממוקמים באזורים שונים במוח. אצלנו, בשונה מן המוח הגרמני, השכל והרגש נמצאים בתקשורת די צמודה, דו-סטרית. כמו שאמר לי ארכיאולוג, אצלו הרגש אפילו לקח את ההיקיון כשבוי, או שהשכל שלו סובל מסינדרום שטוקהולם ומציית לרגש. עד רבה, רבים מאיתנו חושבים שנוכחות הרגש מפרה את המחשבה המדעית הישראלית. הרגש מסית את מוחנו לכיוון שלא חשבנו עליו מלכתחילה, וככה הרגש יוצר לנו התחלות חדשות. לדברי נוירוביולוג, בשבילי לפחות שיתוף פעולה זה טוב, כי לפעמים זה מדליק אותך ומפנה את תשומת לבך למשהו אחר שלא חשבת, אולי סרנדיפיטי אנחנו מכנים את זה, תגלית שבאקראי על הדרך, וכיוון שאנחנו רגשים ואנחנו מתלהבים, אנחנו סוטים מדרך הישר של הצעת המחקר שכתבנו, או הפרוטוקול של הניסוי שמכתיב לנו איך לעשות אותו, ואנחנו הולכים בדרך לא סלולה. זו הסיבה, אומרים מרואיינים, שהמדע הישראלי טוב בחדשנות, בזכות ההתלהבות הרגשית שלנו, והאסוציאציות הרגשיות שלנו, והמסלמיות שבתוכנו. הרגשיות הישראלית קשורה לעובדה שזה המקום שלנו. כך הסביר לי פעם ארכיאולוג, זו ארץ אבותינו, אמר. אנחנו, מה שצעירים מכנים, מחוברים למקום. אני חושב שזה ממש מאפיין את כל החוקרים הישראלים, כמעט בכל תחום. הוא המשיך ואמר, זה נכון, אנחנו באים אל המחקר שלנו עם המון רגש בחוץ, והרגש הוא פחות דתי במובן הזה, הוא רגש של סקרנות אמיתית, של רצון אמיתי להתחבר להיסטוריה שלנו, והם, הארכיאולוגים הגרמנים, הם לא שם, כי זו ההיסטוריה שלי, לא שלהם, המקום, הארץ. זה הספר שהם כתבו אותו, ההורים שלי, אבותינו, את התנ"ך. יש משהו שאצלנו הוא נורא חזק שם, לארכיאולוגים לא ישראלים, אין את הצורך הזה של להתחבר לאבותיך ולארצך ולאדמתך. אז אנחנו אחרים מהם בהקשר הזה. זה נכון, אנחנו רגשיים. וכמו שאנחנו רגשיים כשאנחנו עושים חפירה ארכיאולוגית ומתלהבים מאיזה אוזן של קד חרס מימי הנביא, כמו שאנחנו עושים מדע או רעה עם ברק בעיניים ואש שבוערת לנו בעצמות, אך זה מה זה חם הזה, חם בעצמות, או מדברים על עצמנו באמצעות שפה שאותה אני מכנה לעתים כשפת האש הישראלית, ובכן, כך אנחנו גם מתווכחים בלעת, בבערה, בתחושת בהילות של קץ הימים, וזה הכי רחוק מאופן ההתנהלות שהציע לנו הפרופסור המהולל של גרמניה, יורגן הברמאס.
עבור הברמאס, המרחב הציבורי הוא זירת דיון המהווה בית לוויכוח אזרחי, להתלבטות, להתפתחות, הסכמה ומכאן לפעולה משותפת. בקהילת שיח, הוא אומר, אנשים יכולים לחלוק בחופשיות את דעותיהם זה עם זה, בתהליך שדומה מאוד לדמוקרטיה השתתפותית אמיתית. הוא אמר ככה, היא אמרה ככה, הוא אמר ככה, היא אמרה ככה, אבל מדברים. אבל המתדיינים במרחב הציבורי חייבים לדבוק בכללים מסוימים, בפרוצדורה, כדי שיתקיים שהמצב של קהילת שיח אידיאלי. אחד, כל אדם שיש לו יכולת לדבר ולומר דבר מה, רשאי לקחת חלק בשיח. שתיים, לכל אחד בדיון מותר להטיל ספק בכל טענה שעולה בשיח. שלוש, כל אחד רשאי להכניס כל קביעה שהיא אל הדיון. בשיח ארבע, כל אחד רשאי להביע את עמדותיו, את רצונותיו ואת צרכיו. חמש, אין למנוע מדובר בכפייה פנימית, פסיכולוגית או חיצונית, לממש את זכויות הדיבור שלו על ידי מתן אפשרות לכל אדם להשתתף בשיח. הברמאס מקווה למגר את הדעות הקדומות שמגבילות קבוצות שוליים מלממש את זכויותיהן בדמוקרטיה. שימו לב מה נדרש בכללי הדיבור. נדרש שלא תהיה היררכיה בדיון. נדרש שלא שכל אחד יוכל לדבר ושכל אחד יהיה רשאי להעלות את טענותיו או להתנגד לטענות של אחרים. דיון אידיאלי מצריך שלא יהיו בו בעלי שררה. יכול הפרופסור לדבר, אולם אסור שהוד פרופסוריותו הבחירה תגרום להשקטת הדעות של אחרים. זה לא שאין מומחיות בדיון ושאין בו מומחים, אלא שמומחיות ומומחים, לפחות בדיון ציבורי, חייבים להתאמץ ולשכנע את הבלתי מומחים. אין למומחים זכות עמידה, אם תרצו, גם אם לא תרצו. כולם יושבים, כולם במעגל, כולם רשאים לדבר, כמו במעגלים של, אתם יודעים, מסע ישראלי, אם הייתם במסע ישראלי, כלומר. ועוד דבר עולה מן המאפיינים של קהילת שיח אידיאלית. אתה לא יכול להיות רגשי בדיון, אתה לא יכול לצרוח כמו חברות הכנסת של הליכוד. סליחה, הן בעיקר בצד שלכם. אני לא יודע מה שיטת המיון אצלכם במפלגה, איזה מבחן קול אתם עושים שם לצרכות של אמסלם בקונסרבטוריום של המפלגה שלכם. בכל מקרה, לצווחנות ולקולנות ולהשתלטות הזמן השידור באולפנים, אין מקום בקהילת שיח אידיאלית. אסור שנוצות תבסי הרגשנות הישראלים יעשו רושם על מישהו. נוצות פסה, גם רגשות פסה, כל מה שצריך לעשות רושם בדיון זה מילים, טיעונים, ההיגיון שבדברים, הביסוס בעובדות. לדברי הברמאס, כיוון שבדיונים הנערכים סביב שולחן שטוח כוח ובדיון חף מצרכות אנחנו מקשיבים אחד לשני, אפילו מדברים בתורות בלי לקפוץ אחד לשני אל הדברים, יוצא שאנחנו גם מכבדים אינטרסים של משתתפים אחרים בדיון ומקדישים תשומת לב גם לצרכים הקונקרטיים והמעשיים שלהם. ככה מוביל הדיון לסולידריות הנובעת מתשומת הלב שאנחנו מעניקים זה לזו. בצורת דיון שוויונית ובלתי רגשית זו אנחנו מפתחים צורת חיים משותפת וגם שומרים על שלמותה של הקהילה שלנו. שימו לב, אומר הברמאס, אתם לא חייבים לרצות את אותם דברים. זה לגיטימי שיהיו אינטרסים מגוונים בקהילה, אבל כדי להתנהל כקהילה, כללי הדיבור של קהילת שיח אידיאלית יעזרו לכם להגיע להחלטות משותפות הרבה יותר טובות והרבה יותר הוגנות. הדמוקרטיה תעבוד עבורכם הכי טוב, והחיים שלכם יהיו הכי תותים. וכעת חברו את ההפתעה של הפוסט-דוקטורנטית שרואה בנו רגשנות ווכחנות אין קץ בצורת ההתדיינות הנהוגה אצלנו, ותבינו מדוע הדברים נראים כמו שהם נראים לצופה זר, קקופוניה. וזה כבר לא משנה אם הקקופוניה היא בערוץ 11, 12, 13, 14, הם כולם קופצים לכולם לתוך הדברים, הם רגשיים מאוד, צועקים מאוד. בקיצור, צורת הדיון הזו רחוקה מאוד מדיונים של קהילת שיח אידיאלית, וממילא ברור מדוע לא מתפתחת אצלנו סולידריות חוצת מחנות ומדוע לא מתקבלות החלטות ראויות, כי הצווחות של חברות הליקוק מוכרות פרסומות, רייטינג, וזה עדיף על הסולידריות לליקוק ולזכיינים. רוצים ללמוד קצת פרקטיקה של מעגלי שיח? צאו למסע ישראלי, או לחלופין, בואו לאקדמיה. הברמאס אמר שאנחנו באקדמיה הכי קרובים לקהילת שיח אידיאלית.
מה? לא נכון? לא נותנים לילדים לדבר אצלנו באקדמיה? אנחנו לפחות צודקים לפעמים. עד לשיחה הבאה, אני פרופסור גד יאיר.